אי שם ב-2017, מייקרוסופט השיקה את שירות הגיים פאס, וברגע אחד החזירה את אקסבוקס למרוץ הקונסולות ויצרה תקדים מהפכני בעולם הגיימינג. במקום לקנות משחק במחיר מלא שיצבור אבק על המדף ברגע שנסיים אותו, נוכל לשלם תשלום קבוע עבור גישה לספריית משחקים ענקית, הכוללת אקסקלוסיבים של אקסבוקס ביום ההשקה שלהם. מבלי להיכנס לסוגיית האיכות מול כמות בגיים פאס, אין ספק שמדובר בדיל המשתלם ביותר עבור גיימרים. סוני יודעת שעל מנת להישאר בפוזיציית הקונסולה המובילה, היא חייבת לספק שירות מקביל לשחקני פלייסטיישן. ובאיחור של מספר שנים קיבלנו את השירות המקביל לגיים פאס, מנוי הפלייסטיישן פלוס המורחב. ה-PS פלוס החדש מציע 3 מסלולים אליהם ניתן להירשם לחודש, 3 חודשים או שנה. המסלול הראשון והבסיסי בעלות שנתית של $60 למשתמש אמריקאי ו-244 שקל לישראלי, ולמעשה הפלוס הקלאסי שקיים כבר שנים. בכל חודש נקבל מספר משחקים בהם נוכל לשחק כל עוד המנוי פעיל. רק אל תשכחו להוסיף אותם לספרייה שלכם. שימו עין על לשונית הקהילה בערוץ, כי אני תמיד מעדכן שם אילו משחקים עומדים להתווסף בקרוב. שחקני פלייסטיישן 5 עם המנוי מקבלים גישה לאוסף הלהיטים של הפלוס, בו מוצאים נכון לעכשיו 19 משחקי פלייסטיישן 4 מצוינים כמו God of War, Bloodborne, The Last of Us, Ratchet & Clank ועוד. ישנן מגוון הטבות לא מרגשות כמו סקינים חינמים לפורטנייט ומשחקי פרי טו פליי אחרים, הנחות משמעותיות על משחקים והרחבות, אפשרות לגבות את שמועות המשחקים בענן, והכי חשוב, האפשרות לשחק אונליין בפלייסטיישן. אגב, אם יש ברשותכם מנוי פלוס פעיל, אתם תעברו אוטומטית למסלול האסנצ'לס ללא עלות נוספת. כמעט כל המשחקים בפלוס קולקשן ראויים לזמנכם. אך הנה הטופ 5 האישי שלי. בראש ובראשונה, המשחק חובה של הפלייסטיישן 4, God of War. למי שרוצה, יש הרבה סרטונים על המשחק בערוץ. והמשחק השני הכי טוב בעיניי מהדור הקודם, Bloodborne האגדי. משחק הרפתקאות אפל מז'אנר משחקי הסולס, למי שמחפש לחקור עולמות יפהפיים ולכבוש אויבים מאתגרים. The Last of Us Remastered. חידוש למשחק הפלייסטיישן 3 המוערך שעשה מהפכה בתחום הסטורי טלינג בגיימינג. Monster Hunter World. משחק בו נצוד מפלצות מטורפות עם מצב קו-אופ מעולה, שבקלות תבזבזו עליו מאות שעות. Ratchet & Clank. רימיק מודרני ומושקע למשחק הראשון בסדרה, בו תוכלו להכיר את הדמויות והעולם, תוך כדי התפנקות על גיימפליי אקשן פלטפורמרי מכל טוב. מנוי הפלייסטיישן פלוס הבסיסי הוא חובה לכל מי שרוצה לשחק אונליין, ומומלץ מאוד למי שקנה פלייסטיישן 5 ופספס כמה מהלהיטים הגדולים של הפלייסטיישן 4. המשחקים החודשיים משתנים באיכותם, ונעים בין וואו איזה חודש מטורף אפילו בחינם אני לא נוגע במשחק הזה. נעבור למסלול הבא, מסלול האקסטרה. המחיר השנתי קופץ ל$100 במשתמש אמריקאי או 405 שקלים בישראלי. בתמורה נקבל גישה לכ-400 משחקי פלייסטיישן מודרניים בשני הדורות האחרונים. הספרייה המורחבת משלימה הרבה מהלהיטים החסרים במסלול הראשון, כמו ספיידרמן, דימון סולס, גוסט אוף צושימה ואפילו Red Dead Redemption 2 המאלף. אפרופו Red Dead 2, בפעם הראשונה שנכנסתי למסך הורדת המשחק, היה כתוב כי האופציה קיימת עד ה-20 בספטמבר. ההודעה הזאת מאז נעלמה, אך ייתכן שהמשחק אכן יוסר בקרוב מהפלוס ולא יהיה נגיש יותר. זו עובדה שכדאי לקחת בחשבון בכל סוג של ספרייה דיגיטלית, בין אם מדובר בגיים פאס, פלוס או נטפליקס. לא כל התכנים יישארו לנצח, אז כדאי לעקוב אחרי רשימת המשחקים שעוזבים את השירות כדי לא לפספס משחק שמעניין אתכם. בחזרה למסלול האקסטרה, בעוד ש400 משחקים נשמע כמו מבחר מטורף, לא כל המשחקים שווים באיכותם, ובגלילה במורד הרשימה יהיו לא מעט משחקים שמעולם לא שמעתם עליהם. זה לאו דווקא אומר שהם רעים כמובן. בנוסף, לאור העובדה שקיימות גרסאות פלייסטיישן 4 ו-5 לחלק מהמשחקים, ניתקל בלא מעט כפילויות שמנפחות את מספר המשחקים האמיתי. רשימת המשחקים המעניינים במסלול האקסטרה די ארוכה, אבל אני ממליץ לכם לבדוק את ספיידרמן רימאסטרד ומיילס מוראלס, Red Dead 2, דימון סולס, גוסט אוף צושימה גרסת הבמאי, Horizon Zero Dawn, Returnal, South Park Stick of Truth, Hollow Knight, Dead Cells, דום 2016, ניאו, Death Stranding ועוד רבים אחרים. ואם אתם מוכנים לחזור אחורה בזמן, אני יותר ממליץ על טעימה נוסטלגית מסדרת פיינל פנטזי האגדית. FF7 ו-9 הם בין המשחקים האהובים עליי אי פעם, וגם פיינל פנטזי 10 יותר משווה בדיקה. רק למה אני לא רואה פה את מטל גיר וקינגדום הארטס? נחזור לזה בהמשך. ועכשיו הגענו למסלול השלישי, הקיים למעשה בשתי גרסאות. הדילקס בעלות 465 שקלים לשנה, והפרימיום שעולה $120 אך לא זמין במספר ארצות,
כולל ישראל. מסלול הדילקס נותן גישה למבחר משחקי PS1, PS2 ו-PSP. נקבל גם מספר רימאסטרים ואופציה לשחק בדמוים מוקצבים בזמן של משחקים חדשים. לא כל כך ברור לי למה זה פיצ'ר ייחודי למנוי המורחב ולא אופציה שזמינה בחנות הפלייסטיישן לכל המשתמשים, אבל שיהיה. מנוי הפרימיום הזמין לאלו מכם עם משתמש אמריקאי מכיל אופציה נוספת שחסרה בגרסת הדילקס, היכולת לשחק במגוון משחקי פלייסטיישן 3 דרך סטרימינג. למה אין לנו את האופציה הזאת בארץ? ובכן, ממה שהבנתי, המערכות עליהן נבנו משחקי פלייסטיישן 3 לא נתמכות על ידי פלייסטיישן 4 או 5, ולכן הדרך היחידה כרגע לשחק במשחקי הדור השלישי היא דרך המכשיר המקורי או התחברות ל-PS3 אחר מרחוק דרך סטרימינג. הסטרמת משחק בצורה חלקה תלויה במרחק שלנו מהשרת אליו נתחבר, וסוני החליטה להגביל את מספר המדינות שיכולות להשתמש בשירות לאלו שהכי קרובות למיקום שרתי הסטרימינג. אבל אם יש לכם משתמש אמריקאי, זכיתם. שירות הסטרימינג זמין גם לכם, ובעוד שזה לא פועל מושלם, זה הפיצ'ר הכי שווה במסלול השלישי. נכנסתי לקטלוג המשחקים המורחב, ובחרתי להסטרים את אחד ממשחקי ה-PS3 האהובים עליי, Ratchet & Clank The Crack in Time. לאחר מסך טעינה ארוך למדי בזמן שהמשחק נטען, מצאתי את עצמי בתפריט הראשי של המשחק, ומנקודה זו החוויה הייתה יחסית חלקה. קיים דיליי קטנטן בין מתי שלחצתי על כפתור בג'ויסטיק לתגובה על המסך, מה שאומר שמשחקים הדורשים פידבק מיידי כמו מולטיפלייר או משחקי יריות מדויקים פחות מתאימים. והגרפיקה ממש לא חדה כמו משחק שרץ על חומרה מקומית. אך כל עוד יש לכם אינטרנט מהיר, היכולת לחזור לכמה מהמשחקים המצוינים והמרשימים שיצאו לקונסולת ה-PS3 הבעייתית היא אחד מנקודות המחירה הגדולות ביותר של מנוי ה-PS Plus החדש. אני מקווה שסוני יפתחו את האופציה הזאת לכל המשתמשים ומהר. המשחקים המומלצים שלי למנוי הדילקס הם טריולוגיית ג'ק אנד דקסטר מבית נוטי דוג, משחק זלדה-לייק בשם דארק קלאוד ו-God of War Remastered. וכן, גם תקן 2 נמצא שם. תנחומיי לבנות הזוג שלכם. ובמנוי הפרימיום אני ממליץ על כל הרצ'טים חוץ מ-All for One, Resident Evil 4 הקלאסי לקראת הרימייק, אייקו, סטריט פייטר 2 רימיקס HD, רזיסטנס 3 שהוא משחק יריות מבית אינסומניאק, Red Dead Redemption הראשון, ואולי אפילו דיוק נוקם פוראבר, בשביל הצחוקים. ועכשיו הגיע הזמן לשאלת השאלות. האם הפלוס החדש של סוני משתווה לגיימפאס של מייקרוסופט? נתחיל במחיר. הגיימפאס עולה $10 בחודש, אז ברמה העקרונית העלות השנתית זהה לזאת של המסלול היקר בפלוס, אבל בפועל הגיימפאס מוצע בהנחה בתדירות גבוהה, ומי שרוצה לעשות מנוי חודשי או רבעוני יצטרך לשלם יותר בפלייסטיישן. איכות המשחקים. שמעו, אולי אני לא אובייקטיבי, אבל בעיניי אקסקלוסיבים של סוני כמו Ratchet, God of War, ספיידרמן וכדומה מתעלים על כל מה שיש לגיימפאס להציע, חוץ מבנג'ו קזוי כמובן. מצד שני, הגיימפאס מבטיח משחקים חדשים ביום ההשקה, וסוני כבר הודיע שאצלה זה לא המקרה. גם אם נסתכל על מבחר המשחקים הנוסטלגיים בכל שירות, בעוד שקטלוגו העבר של פלייסטיישן מפואר ומגוון בהפרש משל האקסבוקס, מספר רב של סדרות משחקים קלאסיות כמו מטל גיר סוליד וקינגדום הארטס נהדרות באופן תמוה מהספרייה. מה שיש כרגע מרגיש כמו טעימה קטנטונת מארסנל משחקי עבר אגדי, ואני מקווה שסוני תוסיף במהרה לקטלוג הפלייסטיישן 1-3, כי כרגע, בהשוואה ישירה, הגיימפאס מציע יותר מהפלייסטיישן פלוס, אבל כמובן שמדובר בשירות חדש, בו הכל עוד יכול להשתנות. ואגב, גם שחקני מחשב יכולים להירשם לשירות. אז האם הפלייסטיישן פלוס החדש שווה את המחיר? בעיניי, כן. תחשבו על זה ככה, המנוי השנתי היקר עולה כמו 2 משחקים במחיר מלא, ותהיו בטוחים שתמצאו שם עשרות משחקים שתרצו לשחק. המנוי הבסיסי הוא פחות או יותר חובה, אלא אם אתם מוכנים לוותר על כל פיצ'ר אונליין במשחקים שלכם. ואם שיחקתם בכל מה שיש לקולקשן של הבסיסי להציע, מנוי האקסטרה הוא אחלה מדרגת ביניים ומכיל כמות מכובדת ביותר של משחקים מודרניים. ולגבי הפרימיום/דילקס, הפרימיום נחמד מאוד למי שרוצה להשלים קלאסיקות מתקופת הפלייסטיישן 3 ואחורה, אך מנוי הדילקס שזמין בארץ לא רק מכיל פחות משחקים, אלא גם יקר בהשוואה למחיר בארצות הברית. אז עד שסוני לא יתקנו את חוסר השוויון בתכנים, או לפחות יוסיפו כמויות נכבדות של משחקים קלאסיים מהקונסולות הראשונות, קשה להמליץ על הדילקס. באיזה מסלול שלא תבחרו, דבר אחד בטוח, לשחקני פלייסטיישן יש עכשיו יותר במה לשחק מאי פעם.
הספרייה המורחבת מציעה אינסוף שעות משחק איכותיות במחיר סביר. וגם אם נצטרך מדי פעם להכניס את היד לארנק ולהוציא כסף על משחק חדש כמו God of War Ragnarok בנובמבר, לא נורא. הרי אנחנו כבר יודעים שזה יהיה שווה את זה. אני הייתי בן שפייר, ואל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייקרו, להירשם לערוץ אם אתם חדשים, ואני משאיר לכם קישור לדיסקורד המטורף שלנו במסך הסיום. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים!